אינסקו בת 14 מרומניה, שזכתה אתמול במקום הראשון בתחרות הפתוחה וגם ב-1,500 דולרים. כן. דבר שיעזור לה, אני חושב, בחיים. כן, לפחות לחודש. כן. לא, כמו שאמרנו אתמול, דני, מאוד קשה המכשיר הזה, מאוד מסוכן מבחינת נפילות. מדובר בקורה בעובי 10 סנטימטר בלבד. היא אבל מאוד יציבה. מאוד יציבה. היא מבצעת בעצם אלמנטים שאנחנו רואים גם על הקרקע, פליק פלקים, סלטות לאחור. דברים שעד לפני כמה שנים נחשבו לבלתי אפשריים בהתעמלות אולי. יותר מזה, היא עושה דברים שפעם, לפני המון שנים, היו בלתי אפשריים גם על הקרקע. ההתעמלות מתפתחת בצורה מהירה ביותר. היא מבוקרסט, גובה 1.39 מטר, שוקלת 32 קילוגרם, אלופת אירופה לנוער, וזה בהחלט גם תואר חשוב מאוד. היא נותה היפוך הצידה, רון, והיא לא נפלה. לא, היא נראית ממש יציבה. יש לזכור גם הצופים בבית, שגם התרגילים הפשוטים לכאורה, כל הסיבובים והפירואטים, שנראים ממש פשוטים, לא כל כך פשוטים, ותאמינו לי, כל אלמנט שם קשה. אנחנו רואים פה את המאמן עוזר לה, מה שבתחרות היום הוריד לה המון נקודות. אבל בגלל שזה תחרות ראווה, אז למנוע סיכונים מיותרים, המאמן שלה היה לידה ומנע תקלה אפשרית שמזלנו לא בא. כמו שאמרתי, חשוב מאוד לא להיפצע, זה בסך הכל הופעה, זו לא תחרות.